הסיפור הזה, וזה למורת רוחם של הפלסטינים. באחת התוכניות האלו התקשר פלסטיני, אמר, מה איתנו? אמרו, נתנו לכם צ'אנס כבר 40-50 שנה, לנו יש את הבעיות שלנו. צפי חזקאלי, פרשננו בירושלים, תודה רבה לך. תודה. שלום אבנר גבריהו. שלום. מנכ"ל שוברים שתיקה. אז לפני שנדבר, בואו נראה את העדות של דיניס ססחרוב, הדובר של שוברים שתיקה בשעתו, שעליה רצינו לשוחח איתך כאן באולפן. בואו נראה. אותו זורק אבנים לא נתן לנו לעזוק אותו, ואני כלוחם אף פעם לא ידעתי מה לעשות עם מישהו שמתנגד אלינו בצורה לא אלימה. אז תפסתי לו בעורף והתחלתי לתת לו ברכיות בפנים ובחזה עד שהוא היה מדמם ומעולף מול החיילים שלי ומול המפקד שלי, ואז גרבנו אותו משם שהוא כבר היה מסוחרר ושמנו אותו במוצב. זו עדות מאוד קשה, והיום הפרקליטות אחרי חקירה שהתבקשה בין היתר על ידי אחיו לנשק של דיניס ססחרוב, הפרקליטות סוגרת את תיק החקירה נגדו בחשד לתקיפה שהועבר אליה מהפצר, וקובעת שלא היו דברים מעולם. אני רוצה לקרוא לך את מה שנאמר, רק סעיף אחד מתוך הודעת הפרקליטות. בהודעתו אישר ג'ולני הפלסטיני שלכאורה הוקה כי נעצר לאחר שידע אבנים לעבר החיילים, כפי שתיאר החשוד, אלא שג'ולני הכחיש כי מעצרו לווה באלימות כלשהי מצד החיילים, מלבד שימוש בכוח לצורך איזוקו, פעולה אשר נדרשה לנוכח התנגדותו לאיזוקו. ג'ולני טען כי לא הוקה, לא נחבל, לא דימם, לא הסתחרר ולא התעלף. איך אתה מגיב לדבר הזה? אני לא רואה עדות קשה. שוברים שתיקה פגשנו מעל 1,200 חיילים וחיילות. אני הייתי חייל. שירתי בשטחים. אין כיבוש בלי אלימות. אין דבר כזה לעצור, לעצור מישהו בלי להשתמש בכוח. גם פה, במה שקראת, הקראת, אני לא יודע אם לקרוא לזה מכתב רשמי של הפרקליטות, כי זה מריח נורא נורא מסריח מאיזושהי החלטה פוליטית. אני לא קראתי הרבה החלטות פרקליטות שנכנסות למחשבה מאחורי מה שבן אדם עושה. כן, שבואו ויגידו, נסגר או לא נסגר. אבל לגבי עצם העניין, העדות הזאת של דין היא עדות אמת, עדות נכונה. אתם עומדים מאחורי העדות הזאת? אנחנו לגמרי עומדים מאחורי העדות הזאת, אני אגיד יותר מזה. אז איך אתה מסביר את זה שהפלסטיני המעורב פשוט אומר שהדברים לא היו מעולם? לא רק זה, הם גם אומרים שיש חומר ראיות אחר שלא נחשף בהודעה הזאת, שגם אומר שהאירוע הזה הוא מפוברק. אז קודם כל, בבקשה, יעילו בפרקליטות להציג בפנינו גם את חומר הראיות, אבל אני אגיד לך משהו כזה. אני יודע בוודאות שהיה עוד בן אדם באירוע הזה שלא נחקר. מה זאת אומרת עוד בן אדם? עוד בן אדם באירוע הזה שלא נחקר. מי הבן אדם הנוסף? פלסטיני? לא, חייל. חייל שלא נחקר, שעומד מאחורי הדברים של דין. עכשיו, החקירה הזאת נעשתה כולה בהבזק. החלטה של שרת המשפטים, מעולם, כל בן אדם... עכשיו, למה לא הגיעו לאותו לוחם? רגע, אני רק אגיד, כל בן אדם שמתעסק בדברים האלה, מבין שנעשה פה משהו חמור ביותר. שההחלטה על פתיחת התיק יצאה, היה מאוד ברור שיש פה רדיפה פוליטית. אבל יותר מפחיד מהרדיפה הפוליטית... לפני היותר מפחיד, הרדיפה הפוליטית זה... רגע, אני רק אסיים משפט אחד. אני עדיין באירוע, תשמע. אני רק אגיד אבל משפט אחד. בבקשה. שיותר מפחיד מהרדיפה הפוליטית זה שהפרקליטות מתיישרת במהירות בזק ומוציאה החלטה שהיא מגוחכת. תשמע, זה שההחלטה הזאת מתאימה לטענה של ארגוני המילואימניקים שאמרו שזה מפוברק, זה לא מעניין אותי וזה גם לא מעניין את הצופים. מה שמעניין זה אם זה היה או לא היה. הפלסטיני הנפגע, קורבן העבירה, אומר שלא הייתה עבירה. זה מציב בעיה קשה ביותר בפני הארגון שלכם. עכשיו אני מזכיר שהיה תחקיר של המקור ששודר כאן בערוץ 10, לקחו 10 תלונות מדגמיות, 2 נמצאו נכונות, 2 נמצאו לחלוטין לא נכונות, 2 נמצאו כמופרזות, 4 אי אפשר היה בכלל לבדוק. הסטטיסטיקה מתחקיר של המקור, פה בערוץ 10, זה מקום עיתונאי אובייקטיבי, הסטטיסטיקה לא נשמעת כל כך טוב עבור שוברים שתיקה. כן, לא, אני כמובן ראיתי כמה וכמה פעמים את התחקיר של המקור. התחקיר של המקור בדק את הדיוק של העדויות. אתן לך דוגמה אחת שאני חושב שהיא סופר חשובה. אחד העדויות שהמקור דיבר עליהם זה עדות שהיה, שחייל סיפר על זה שאחרי הרג של ילד פלסטיני, הרג של ילד פלסטיני, לא משהו שקורה פעם כן. בעשור, כן? אנחנו שומעים על זה מדי פעם, מפקד קיבל קנס של 100 שקל. כן. המקור בדקו בכלים שאנחנו לא יכולים להגיע להם כארגון של חיילים, עם מצח. אנחנו בסוף שומעים מה שהחיילים אומרים. כן. והיה תמימות דעים בפלוגה שהחייל הזה קיבל קנס של 100 שקל. מה הסתבר?
שהוא לא קיבל קנס של 100 שקל על הרג של ילד. לא. רגע, מה זאת אומרת? לא, זה בעצם אומר שאולי לא היה אירוע. לא. היה אירוע, ללא ספק, אף אחד לא מערער על זה. נהרג ילד, אבל אנחנו אמרנו הוא קיבל עונש. מה המציאות? עוד יותר קשה. אני רוצה לחזור לעדות של... כי הזמן שלנו... כן, הזווית הרחבה פה היא כזו. גם במקור עולה, וגם בתחקיר על הקרן החדשה ששודר עכשיו במקור, יש אי סביות רצון מפעולתכם בחו"ל. לפי התחקיר של המקור, כ-40% מהפעולה שלכם קשורה או ליהודים מחו"ל, או למבקרים מחו"ל, או מצויה בחו"ל. זאת אומרת, כמעט מחצית ממה שאתם עושים קשור בעצם להצגת הצדדים האלה של הכיבוש בחוץ לארץ או בפני אנשים מחוץ לארץ. יש פה בעיות של אמינות. אפילו המנכ"לית הקודמת שלכם הודתה בפני המקור שהתזה שלכם שאתם מעמתים בשני מקורות, כמו אנחנו העיתונאים, זה כבר לא קיים. יש פה פלסטיני שאומר שלא יקחו אותו. אתה תסכים איתי שאולי דרוש כאן שינוי כיוון, אם בכלל בשוברים שתיקה, אתה יודע, עבור הרבה אנשים יגידו, לא, אתם מלכלכים כביסה מלוכלכת, אתם צריכים לא להתקיים בכלל, כן, אני חוסך ממך את זה. אבל אולי דרוש אצלכם שינוי כיוון, שינוי מחשבה. אמרת כמה דברים לא נכונים פשוט, ואני אנסה ככה להסביר. רוב הפעילות של שוברים שתיקה נעשית בארץ. באופן גורף, כן? אני המנכ״ל של הארגון ואני רואה את המספרים מאוד מאוד גאים בעבודה שלנו, מכינות בתי ספר, על אף הרדיפה הפוליטית שלנו גם שם. אני מזכיר, שר החינוך מאותו המפלגה של שרת המשפטים. עם זאת, אני מאוד גאה בעבודה שלנו בחול ואפשר להידען, חשוב, לא חשוב, כמובן שמותר לנו לעשות את זה, זה חוקי. יש בעיה? בוא נדבר על זה. אני חושב שהדבר הזה הוא יותר עמוק אבל. הוא יותר עמוק כי אנחנו עדים למסע שמגיע, הארגוני ימין האלה הם באמת העניין השולי. יש פה רדיפה שמגיעה מצמרת השלטון. שלא רוצה שאנשים... אבל את זה אמרת. שלא רוצה שיראו מה נעשה בשמה בשטחים. אני שואל אותך, אתה מנכ״ל טרי יחסית לארגון הזה, האם ייתכן שלנוכח הדברים האלה ובאופן כללי דרוש איזשהו סוג של שינוי כיוון בארגון שלך? אני מנכ״ל טרי, אבל אני מאז שהשתחררתי מעורב צנחנים ב-2007, אני למעשה מקדיש יום-יום כחלק מהפעילות שלי בארגון. אני חושב שיש לנו בעיה יותר מהותית, ושמסתכלים על השתקות של ארגוני זכויות אדם, יחד עם ההחלשה של מערכות המשפט, okay. יחד עם הפחד העמוק של הפרקליטות מלהתמודד ישירות עם ההשתקה של המערכת הפוליטית, מאוד ברור למה בחרו את שוברים שתיקה. אני חושב שכל מי שירצה באמת להבין לעומק למה אנחנו עושים את מה שאנחנו עושים, תודה. שיעלה לאתר שלנו, okay, יבוא איתנו לשם. תודה רבה. אבנר גבריהו, תודה רבה. ואנחנו כמובן ננסה למצוא את העדות הנוספת הזאת שאתה מדבר בה ולהביא אותה לפני הצופים שלנו. נגד אלון קסטיאל הוגש כתב אישום על עבירות מין, והשבוע כתבה אחת הנפגעות...